אדם שמצווה אחת ממצוות התורה, רבותיי, שימו לב, כל המצוות הוא עושה. מצווה אחת ממצוות התורה אומרת, זה אני לא עושה. למה? לא מקובל עליי. לא נראה לי. לא מסתדר לי. אומר רבנו יונה, עליו נאמר שהוא מומר, מומר לכל התורה כולה. הוא מומר לדבר אחד, הוא מומר לכל התורה כולה. אומר רבנו יונה, דע לך, כי אם אמור יאמר העבד, תראו איזה משל הוא מביא, כי אם אמור יאמר העבד לרבו, רבו זה אדונו, כל אשר תאמר אליי יעשה, חוץ מדבר אחד, הרי אומר רבנו יונה, בן מוות האיש ההוא. למה? למה הוא בן מוות? כי שבר עול אדוניו מעליו, והישר בעיניו יעשה. שמעתם? ברגע ששברתם את העול, יש בירה, יש קטע אחד שכבר ברחתי מרשותו של הבורא, אח שלי אתה כבר בחוץ. התורה צריכה לעטוף אותי במסגרת שאין ממין היציאה. אני עושה הכל מה שהשם אומר. אין כן, את זה אנחנו עושים ואת זה אנחנו לא עושים. יש כאלה אומרים לי, אנחנו שורים שבת לא מדליקים אש, אבל נוסעים באוטו. אני... מי שעושה את זה בתור התחלה כדי להתחזק, אני אומר לו חזק וברוך, מי שעושה את זה בתור שיטה, הוא צריך להתבייש. תגיד לי, מה זה המצאות האלה? מה זה אש אני לא מדליק? אני רוצה לגלות לכם סוד. מי שלומד קצת תורה רואה שזה הפוך. רבותיי, הדלקת אש במובן מסוים בשבת היא המלאכה הכי קלה מכל המלאכות שבשבת. מי שמחבס בשבת עושה עבירה הרבה יותר גדולה מלהדליק אש בשבת. תרימו את הגבות, תגידו, בוא, הרב הזה השתגע לגמרי. זה לא אני אומר, זה גמרא מפורשת. הגמרא אומרת שיש מחלוקת, יש דעה בגמרא שאומרת שעל אש בשבת אין חיוב סקילה. הבערה ללאו יצאת. למה השתנתה, שואלת הגמרא, מלאכת הבערה מכל המלאכות? מישהו פעם ראה בתורה איסור, לא תלבן, לא תברור. יש שם מלאכות כאלה בתורה, ראיתם פעם? בורר, סוחד, מלבן, לש, מעב, אין, אין, אין. כל עמדנו מהמשכן. למה הבערה יצאה מכלל המלאכות ופתאום דווקא התורה כן הגדירה? לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. למה התורה לא אמרה, לא תכבסו בגדיכם ביום השבת? מה קרה? יש מחלוקת בגמרא, האם העברה ללאו יצאת או העברה לחלק יצאת? יש דעה בגמרא רבותיי שהעברה זה המלאכה הקלה ביותר מכל המלאכות, זה דעה אומנם. אבל יש דעה כזאת שמלאכה הכי קלה מכל מלאכות שבת זה מלאכת המערה דווקא. אז הוא הולך ומחבס בשבת, עושה כל המלאכות שבעולם, מלא שהוא לא מדליק. אבל אתה עובר על מלאכות חמורות. 39 מלאכות נאמרו בשבת, לא רק אחת. וזה אצלו קו, הוא מרגיש למה הוא מניח את המצפון שלו ככה, הוא נרגע. אני שומר שבת, מה קרה לך? אני לא מדליק אש. אור אני מדליק, טלוויזיה אני מדליק, נושא, טלפון, אנחנו מחפשים בשבת, זה רק חשמל, זה בסדר. הלו, אתה עושה מלאכות, דאורייתא, שחייבים עליהם סקילה. מה לי אחר ומה לי אתם? 39 מלאכות, לא אחת. לא הבערה בלבד.